בתקופתנו פה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מה הדומה שלנו? טוב, חבר'ה, אריאל קודם. אני רוצה להודות לך שאנחנו כאן ועל הזמן שאתה ככה מקדיש לנו. יש פה נבחרת נהדרת, מיטב הנוער שלנו גאים להיות ישראלים, גאים שהבאנו כזו גאווה. ואם אתה צריך הגנה עכשיו, עם כל הבלגן, יש לך פה את כל שחקני ההגנה הכי טובים בארץ. חבר'ה, אתם טובים, אבל לא רק כדי כך. הכי טובים באירופה. אני חושב שאתם נבחרת עולמית, ממש הישג כביר. מדהים, פשוט מדהים. אני מקווה שאתם יכולים להישאר מלוכדים ולהמשיך. להמשיך להישאר מלוכדים תמיד. מגבלת הגיל, מגבלת הגיל היא כזאת שאתם... מתפזרים עכשיו. אבל למה? הם צעירים תמיד, יכולים להישאר. אבל אתם יכולים לעבוד, לשמור על המסגרת הזאת באיזושהי צורה? חלק מהם כן. אתה יודע, את המגבלה שלי, שאני יודע לעשות משהו עם זה ברגל, אבל לא יותר מסוים. זוכר, אתה שמאלי ביד. מאוד. ושמאליים, זה מוצר מאוד מאוד נדיר בכדורסל. באמת? הם נחשבים לטובים מאוד. וזה יתרון? יתרון גדול. היה שכבר לא נשארים סמאליים. נפעם, אמרתי סמאלי, לא אמרתי יותר. אל תגזימו. יוצא מן אחת. מי עוד? קפטן, איפה גיל? גיל בלי. גני, קדימה. תודה רבה, הזמנת אותנו. אנחנו מאוד גאים להיות פה וגאים בהישג של המדינה. ותודה רבה. תודה לך, תודה לכם. אתם פשוט... הצלחתי לראות קצת. פגל, פשוט פגל. והוכחתם ש... גם, זה לא רק רוח, זה גם כישרון, הרבה כישרון, חייב להגיד לך. גם רוח וגם כישרון. כישרונות גדולים. ואני מאוד מאוד מקווה שתמשיכו יחד באיזושהי דרך להמשיך את ההצלחה הכבירה הזאת. מרשימה בצורה בלתי רגילה. גברתם על קרואטיה. זה כמו, אתה יודע, כמו בכדורגל, אותו דבר. מרשים, באמת, יוצא מן הכלל. מה הלקח העיקרי שלמדתי מזה? שאם אתה רוצה יותר, אתה תשיג. ותמיד רצים יותר, ובסוף תשגים את הגביע הזה. אם תרצו, אין זו... כנראה. אתם עכשיו אגדה. פשוט יוצא מן הכלל, נהדר. אני אתייחס למשהו אחר, בסדר? כן. מי שמכניס רבבות מאזרחיו לכלא, מפטר מאות אלפים, טובח בקורדים, כובש את צפון קפריסין וגם את צפון סוריה, שלא יטיף לנו על דמוקרטיה ועל זכויות אדם. זה מספיק בשבילי. זה טק מדויק של ראש חץ. רומי ויודפת, וזה החטא שלנו. איזה, השתיים או השלוש? שלוש. זה השלוש. לא ניכנס לזה. אבל אני רק רוצה להגיד לכם, אין פה לא פה, אנחנו פה. ויודעים לשמור על השמיים שלנו. זה ראיתם.